שלום לכולם, מה שלומכם? מזל טוב, אתם הורים. אמהות יקרות, ילדתן, יצאתן מבית החולים, התינוק או התינוקת שלכם ביד, הגעתם הביתה, וברגע אחד כל המציאות משתנה. אני כל כך זוכרת את התחושה הזאת, שכל כך הכינו אותי ללידה, אבל בעצם אף אחד לא ממש הכין אותנו לחיים שאחרי, ובעיקר לא להנקה. אז כדי שלא תרגישו כמו שאני הרגשתי, הזמנתי לכאן היום את יעל, שהיא מומחית בהתפתחות תינוקות ומדריכת הנקה. היי יעל. היי ריקי. מה נשמע? בסדר גמור. אז מה את אומרת? לא פשוט. נכון? הימים הראשונים אחרי הלידה הם קשים. נכון. ההורמונים משתוללים, בכי, הכל שם ככה לא באמת מסתדר. כן. החלב מגיע. והוא מגיע. אני ממש זוכרת את זה, כאילו זה היה אתמול, שפתאום החזה שלי פשוט הכפיל את עצמו בתוך כמה שעות, נכון? ואז התחילו העצות. שימי חזייה צמודה, שימי כרוב. תחממי את האזור, תקררי את האזור, תתרחקי מהאזור, מה עושים? אז למרות כל מה שהדודות מציעות לחמם את האזור ולעשות מקלחת חמה, לא. אנחנו רוצים לקרר את האזור, להניח קומפרסים קרים, ופשוט להניק, להניק, להניק. רגע, רגע, מה זה להניק, להניק, להניק? איך אנחנו יודעות כמה? אז אנחנו לא עם סטופר, אנחנו לא עם שעון שאומר לנו מתי להניק. בהנחה שהתינוק בריא ונולד מעל 3 קילוגרם, אנחנו ניתן לטבע לעשות את שלו, הוא ידע להוטט לנו מתי הוא רוצה לאכול. וגם, ההנקה היא לא רק תזונה, קוראים שם כל כך הרבה דברים מופלאים, תחושה שלו שקרובה לרחם, ויסות של מערכת העיכול, של מערכת העצבים, אנדרופינים שמשתחררים ומשככי כאבים. אוקיי, כל מה שאת אומרת מקסים, באמת, ואיך נדע שהוא אכל מספיק? אנחנו רוצות לראות יחס של 8-6-3, לפחות 8 הנקות ביממה, 6 פעמים שתן, 3 פעמים צואה, כשבחיתול של הצואה אנחנו נראה גם שתן. אני ממליצה לכן לנהל יומן מעקב כדי לראות מתי כל דבר כזה קורה. גם חשוב לציין שזה המצב הרצוי, זה מה שאנחנו רוצים שיקרה, כשהתינוק חיוני והכל עובד, אז הכל עובד. אבל במקרה שרואים חוסר חיוניות, לא פיפי ולא קאקי, איזשהו אי שקט שהוא לא אופייני, חשוב מאוד להיוועץ עם רופא, כי אם יש ספק, אין ספק. רגע, רגע, רגע. אבל לי אמרו שתינוק יכול לא לעשות קקי שבוע אפילו, וזה נורמלי לגמרי. אנחנו מתייחסים לתינוקות עד גיל 6 שבועות. מגיל 6 שבועות אנחנו באמת יכולים לראות שיהיו יציאות אחת ליום ואפילו אחת לשבוע. הבנתי אותך. אני חייבת ברגע של כנות להגיד לך שבשבילי ההנקה, לפחות תחילת ההנקה לא הייתה חוויה מאוד נעימה, מאוד מאוד כאב לי, וגם הרגשתי קצת מרומה, כשלא הזהירו אותי מראש, שזה נורא כואב. בימים הראשונים באמת יש מעין איזושהי נוחות. אנחנו לא אמורות לא להיפצע ולא לדמם ולא לחוש איזשהו כאב, אם משהו כזה קורה, אנחנו צריכים לבדוק אם התינוק אולי לא יונק נכון, ואז צריך לגשת, פשוט ליועצת הנקה. נו, אז בואי תהיי רגע, יועצת הנקה, תני לנו כמה טיפים למניקות המתחילות. אז זו חוויה חיובית, כמו שאמרתי, ואנחנו חייבים לשמור בשביל זה על איזושהי סביבה שתהיה נוחה, קרית לתמיכה, בקבוק שיהיה בשלוף, ולדאוג שיהיה לנו את כל מה שצריך שלא נצטרך לקום בסביבה תומכת. הנקה היא הזמן האיכות שלנו והבונדינג שלנו עם התינוק, ואנחנו רוצים ליהנות ממנו, כי בסוף הזמן רץ ואנחנו מתרפקים על זה באיזשהו געגוע. וואו, ממש ככה שאת מדברת, פתאום זה עושה לי באמת איזה קצוצי נוסטלגיה כאלה. אני ממש מודה לך, זה היה מאוד מאיר עיניים, ובעיקר חבל באמת אבל שלא פגשתי אותך אחרי הלידה, היית חוסכת לי כמה תסכולים ולא מעט רגשות אשם. אז אמהות יקרות, אני מקווה שהצלחנו לעזור לכן ולתינוקות שלכן. בסרטונים הבאים אנחנו נדבר על עוד מגוון נושאים לוהטים בנושא התפתחות הראשונית של התינוק, כמו גזים ושיניים והתפתחות מוטורית ועוד כהנה וכהנה נושאים של הימים הראשונים של התינוקות שלנו. אז תחזרו אלינו לסרטונים הבאים. לגמרי. תודה יעל. תודה לך.